אנחנו גיק אאוט וזה הגיק טאג. גיק טאג! אוקיי, אז ליגת הצדק מגיע לקולנוע ממש השבוע, בסוף השבוע הזה, ליגת הצדק. או כמו שקוראים לזה באנגלית, ג'ופיטר ליג. לא כך קוראים לזה. בואו נמציא, אנחנו יודעים שיהיה איזשהו טוויסט בעלילה, כל סרט חייב איזשהו טוויסט בעלילה, בואו נמציא טוויסט בעלילה משלנו, אתם גם יכולים להמציא טוויסט בעלילה משלכם ולכתוב לנו בתגובות. נעמה, בואי תתחילי, מה הטוויסט שאת ממציאה לעלילה של ליגת הצדק? הגיק טאג שלנו הוא טוויסט אאוט. טוויסט אאוט. כל מה שטוויסט. כן, אז הטוויסט. אוקיי, אז ככה, להגיד שלאימא של כולם יהיה מרתה זה די אובייס. עשו את זה כבר. נכון. אבל מה שאני אומרת לעשות זה בעצם שהסוד הוא של אקוואמן, הוא גם טוב במים מלוכים וגם טוב במים מתוקים, אבל המים שהוא באמת באמת אוהב זה מים חריפים. וכל הזמן הזה הוא בעצם היה מרכז גמילה ואלכוהוליסט אנונימי, וזה היה מאוד מאוד סיפור מאוד עצוב ומאוד קשה. ובעצם ההתמודדות האמיתית שלו היא מול האלכוהול. אני חושבת שכשאמרת מים מלוכים את מדברת על המיץ לימון שום הזה שיש בחומוסיות, זה נורא מסתדר לי עם ג'ייסון ממואה, אני לא יודע למה. אבנר, מה הטוויסט בעלילה של ליגת הצדק? אוקיי, אז לדעתי מה שהולך לקרות זה שהם הולכים לעמוד מול סטפנוולף ולהבין שהם לא יכולים להביס אותו, ועל כן יש להם רק ברירה אחת, לקרוא עליו תיגר ולהזמין אותו למשחק כדורסל. אז מייקל ג'ורדן והלוני טונס מצטרפים אליהם. כן, בבקשה. כן, וזה יקרה ג'אסטיס ג'אם. והכל של וורנר ברדרס, אז יש להם רישיונות. הרישיונות קיימים, אבל אתה לא חושב שיהיה לו בעיה להטביע עם הקרניים האלו, הוא יקפוץ והקרן תפגע בה. אתה יודע מי יהיה טוב להטביע? אקוואמן. אקוואמן יהיה טוב להטביע. תקשיבו, הטוויסט שלי הוא שבאמצע הסרט נגלה להפתעתנו הרבה ש סופרמן לא מת! מה? לא, הוא רק מת מבפנים. אז כל הרבע השלישי של הסרט זה יהיה כזה ניסיונות שונים של חברי ליגת הצדק לעודד אותו לצאת מהדיכאון. נגיד בטמן יביא לו פיניאטה, ואז כשהיא תישבר וייצאו משם סוכריות טופי ירוקות, סופרמן יתבכיין שזה מזכיר לו את הפיצוץ של קריפטו. אז פלאש יזמין אותו לצאת לרוץ איתו, להזרים קצת האנדורפינים, אתם יודעים, זה טוב ל... סופרמן יתבכיין ויגיד שזה משעמם אותו לרוץ והוא פשוט לא עף על זה. אקוואמן הזמין אותו למסיבת בריכה, ואז סופרמן התבכיין שהוא לא יכול להשתזף מהשמש הצהובה שלנו, כי שום דבר לא משפיע עליו. סייבורג יזמין אותו לשחק במחשב, אבל אז הוא יגיע אליו והוא יבין שזו הייתה הצעה מגונה כל הזמן הזה. וואו. וונדר וומן תזמין אותו לעל האש באי האמזונות, אבל אז הוא יתבכיין כשהוא לא ימצא את האי, כי הוא בסך הכל חייזר עם כוחות על, הוא לא חבורה של נאצים מאפנים בסירת משטים שמצאו את האי בטעות! בטעות! את המקום הסודי הזה, הם פשוט חתרו לשם בנאציות שלהם והגיעו לשם בטעות! זה מקום על טבעי שנוצר על ידי האלים או משהו כזה, והם הגיעו לשם בטעות! אז אם אתם טוויסטים שלכם לליגת הצדק, ספרו לנו בתגובות, הגיקטאג שלנו, טוויסט אאוט, נסו לא לצרוח אם אתם יכולים בתגובות, אבל אם אתם חייבים אז זה כן, ותכתבו לנו בתגובות ואנחנו נקריא את זה בגיקטאג הבא. ועד הפעם הבאה אנחנו גיק אאוט, אקסלסיור! אקסלסיור. גיק אאוט. גיק